ערב טוב ושבוע טוב. אני מתכבדת להזמין את ראש העיר מר מוטי ששון לפתוח את התערוכה. אתה פותח. טוב, ערב טוב לכולם. באמת, אני מבין... אתה הזמנת את מזג האוויר הזה? התפללת היום? התפללנו שירד גשם כל הזמן. אז לא ירד גשם. אבל איך לא ירד? אתה רואה, לא כל מה שאנחנו מבקשים מתכוון. לא, בלילה זה ירד. ולא מעביר את התקווה. לא מעביר את התקווה, אבל חשבתי שאולי אמרת, חבר'ה, התפללת בבוקר, אמרת, אתה יודע. ישיב האוכל מוריד הגשם, אמרת, אבל בין זה לזה תעשה לי הפסקה. האוהלים האלה הבאנו בשביל הגשם, אמרנו מקסימום לדחוף אתכם בפנים. טוב, אז באמת מזג האוויר היום היה אביבי, נעים, וכל מי שצעד בעיר באמת נהנה. אז אני שמח לפתוח את התערוכה, באמת תערוכה... אגב, הרעיון הזה לעשות את זה בחוץ, ואוהל קטנצ'י כזה, ולעשות כאילו להגדיר כביכול את השטח, זה פעם ראשונה שאני רואה את זה. למרות שאתה חשבת על גשם, זה הצליח. זה הצליח לעשות, כאילו להגדיל את השטח של התערוכה. ובאמת, אני תמיד שמח לפתוח תערוכה של אמן או אמנית חולונית, בייחוד שגורם כל כך הרבה שנים בחולון, 45 שנים, וגם היה לי פעם אוהל של בסוכות, שאני מקבל שם את התושבים, והאמנית שלנו היום היא זו שבעצם עיצבה ביחד עם התלמידים מבית ספר נאות שושנים, קישטו לי את כל האוהל, ולא רק את האוהל, בכלל של העבודות בבתי הספר בכל מוסדות החינוך. ופעם ראשונה אני רואה את העבודות שלה, זה תערוכה, אז מה אני אגיד? קודם כל, אני פותח הרבה מאוד תערוכות, וכל פעם אני מתלהב מחדש מהאומנים. כלומר, הצבעוניות שלך מדהימה, מאוד מאוד מרשימה, וגם הטכניקה שלך, טכניקת הציור שלך מאוד ייחודית. אז תסבירי לי איך הסתרת את העבודות שלך עד עכשיו. איך עשית את זה? עד לפני שנתיים, כהפרישה. כשפרשתי, התחלתי. לא הכירה בעובדה שהיא ציירת, אבל לאט לאט עכשיו... אני מבין שאתה מזה שעומד מאחוריה. לא, שאלתי אותה. אמרתי, איך התמונות כל כך גדולות, הן כל כך מרשימות שהן גדולות. אז אמרתי, זה בעלי. תזכותך. אז תראה, אם אתה תולה אותם בבית, זה ממש כיף. שם ראיתי את החיות, ופה אני רואה קצת את הנוף. באמת. מה אני אגיד לך? כישרון יש לך. אני רוצה לאחל לך באמת עוד הרבה שנים של יצירה, לנו עוד הרבה שנים של הנאה, ואני פה בדרך כלל לא פותח, בדרך כלל אני עושה את זה בשבת בבוקר. בשבת אני צועד. שנייה, תעברו עכשיו פנימה. ברשותך, רק שנייה אחת, אתה יכול להמשיך. לא, אני כבר סיימתי. סיימת? אז אני מאחר באמת הרבה שנים של יצירה ועבודה נענה לטובת כל התושבים, ושנפתח הרבה תערוכות, שיהיה לנו כיף בחיים. אז ערב טוב לכולם. תודה למוטי. כבוד ראש העיר מר מוטי ששון, אומנים ואורחים נכבדים, ברוכים הבאים. תמיד משמח אותי לפתוח תערוכה כאן, בבית אגודת הציירים ופסלים חולון, בית קטן וחם, שנותן מסגרת תומכת ומעודדת לאומניה, מקום בו אפשר להציג את עבודותיהם, להיחשף בפני החברים והמבקרים, ולהיפגש עם קהל שוחרי אומנות. בבית מתקיימות תערוכות שוטפות, של אומנים אורחים ושל חברי אגודה. גוף פעיל, זורם, יוצר בשמחה, שעד כה נחשבה לאחת האגודות הטובות בארץ. אחת לשבוע מתקיימת בבית סדנת רישום מודל הפתוחה לכל המעוניינים ללא קשר עם חברותם באגודה. בית האגודה מעצם אופייה מכילה תחת קורתה אומנים בעלי סגנונות שונים ודרכים שונות של אמירה וביטוי. בתערוכה הנוכחית
אדם וחיה ברא אותם של דבורה מן, אומנית בעלת כישורים רבים בתחום האומנות. מוצגים ציורים ברובם גדולי ממדים מתאפיינים בטכניקת ציור ייחודית שפיתחה דבורה לעצמה. דבורה החליפה את המכחול בספוגית, ובכך היא יוצרת מגע ישיר ובלתי אמצעי עם הבד והצבע. במגע מעודן וקסום, בנגיעה רכה, היא יוצרת סיפורי חוויות והתרשמות. הנושאים המעסיקים אותה אינם נופים, דמויות וחיות. מאז תחילת ימי הציור האירופי הקלאסי, היוו נושאים אלה אל לב ליבה של האומנות. יש ביצירותיה של דבורה הרבה שקט, איפוק, אין בהם סערת רגשות וערבובי צבע. היא משתפת את הצופה בחוויה אסתטית ורגשית ייחודית. אני מאחלת לך, דבורה יקרה, בהצלחה רבה, תנופת יצירה בתחום האומנות ועוד הרבה תערוכות. אני רוצה להודות למוטי ששון שכיבד אותנו בנוכחותו ופתח את התערוכה. וכן תודה לאווה ואבא שטיינר ולז'קסון איינשטיין מוועדת התערוכות על עיצוב ותליית התערוכות ולכל מי שנטל חלק בעשייה הברוכה הזו. תודה לאומנים ולאורחים שהתכנסו כאן לחוג עם דבורה ביום חגה. אני רוצה להזמין את שרה כהן בונן, המפקחת של אומנות במחוז תל אביב.